אני את משפטי התודה וההוקרה והערכה אני משאיר לטקס שיהיה בסוף יום העיון הזה, או ערב העיון הזה. ואני אגש ישר לנושא כדי שאני אוכל לומר את הדברים שאני רוצה לומר. הנושא אם כן הוא השתלבות עולי תימן בחיי היישוב בארץ ישראל למדינת ישראל. לפני שאני אקרא את הדברים מן הכתב, אנחנו צריכים להביא בחשבון שמדובר בתקופה של כ-130 שנה. משנת 1881 ועד שנתנו זו 2013. בתקופה הארוכה הזאת עברו יהודי תימן יחד עם כל היישוב היהודי בארץ ישראל תמורות עצומות, וכל התמורות הללו כמובן השפיעו על מידת ההשתלבות שלהם, וכמובן גם על אופן ההשתלבות שלהם. אם כן, הבאתי כאן סקירה קצרה שאני אקרא אותה מן הכתב. הייחודיות בעניין ההשתלבות של עולי תימן בחיי היישוב היהודי בארץ ישראל אינה בכך שהיו קבוצת מיעוט בקרב אוכלוסיית רוב, שכן בעניין זה נשתלבו לקבוצות עולים מארצות אחרות, בין אם הייתה שליטה בחיי הדת והחברה בידי הכולל הספרדי בירושלים, זה בראשית התקופה, 1881 ובשנים שלאחר מכן, ובין אם הייתה השליטה בחיי הדת והחברה בידי הרוב האשכנזי מאז סיום מלחמת העולם הראשונה ואילך, באופן עקרוני כך המצב עד ימינו. כך בתקופה הראשונה היו קבוצות מיעוט שחשו עצמן איתנות למדי להקים להם ארגונים עדתיים עצמאיים, נפרדים מן הכולל הספרדי. עוד במאה יוטט. והכוונה לעולי גרוזיה ולעולי צפון אפריקה, מה שנקרא כולל המערבים. בדומה להם, הקימו עולי תימן בירושלים כולל עצמאים משלהם משנת תרס"ח, 1908, לאחר שחשו, בצדק או שלא בצדק, כי הם מקופחים מבחינה כלכלית וחברתית על ידי הכולל הספרדי. ברבות הימים הקימו להם ארגונים עצמאיים, גם יוצאי קהילות אחרות, כגון מארצות האסלאם, כגון פרס וכן הלאה. אך מה שייחד את עולי תימן ופעל כגורם מעכב מבחינת השתלבותם בחיי היישוב היהודי בארץ ישראל, היא העובדה שמאפייני יהדותם הייחודיים מעמידים אותם, וכך עד היום, כקבוצה עצמאית בלאום היהודי. מאפיינים אלו היו מבוססים בעיקרו של דבר על המרכיבים הדתיים, כלומר המסורת ההלכתית המסדירה את חיי הדת והחברה במחזור השנה ובמחזור החיים. הכוונה לכך שיהודי תימן שימרו מסורות הלכתיות קדומות שהרמב״ם גיבשן בקודקס ההלכתי שלו משנה תורה. לעומת זאת, כל קהילות ישראל קיבלו על עצמם את השולחן ערוך של רבי יוסף קארו, והכוונה היא גם לקהילות האשכנזיות שאימצו אותו את השולחן ערוך עם ההשגות, ההסתייגויות של הרמ"א, רבי משה איסרליש. אך גם אם ניטול את המרכיב הלשוני בהגדרה הלאומית, ואין הכוונה לשונות הזרות על להגיהן המרובים ששימשו את הקהילות היהודיות בגלותם, אלא לעברית, הרי גם בזה היו יהודי תימן בעלי ייחוד משלהם. ונמצאים כאן איתנו פרופסור שמעון שרמית, שתרם לעניין הזה גם כן, וכמובן פרופסור יצחק לוסקה, זיכרונו לברכה. אם כן, הייחוד של יהודי תימן מתבסס קודם כל, מבחינת הלשון, על הגיית העברית בפיהם, שהיא משקפת, זה לפי דעתי, כתבתי על כך את המעשה מאמרי, המחקרי הראשון, כן, ההגייה של העברית בפי יהודי תימן משקפת את הגיית העברית של ממלכת יהודה, שנשתמרה במה שמכונה המסורת הבבלית. זאת, המסורת הזאת של יהודי תימן, שונה מכל קהילות ישראל
שהגיית העברית בפיהם משקפת את הגיית העברית בממלכת ישראל שנשתמרה במה שמכונה המסורת הטברנית. יתרה על כך, מנהגי עולי תימן בהלכה ובחיי הדת בכלל, וכן כמובן הגיית העברית שבפיהם, ובמיוחד המקורות של תרבות ישראל שנשתמרו בכתבי היד שלהם, מקרא, ספרות חז"ל, כולל המשנה, תלמוד והמדרשים, ספרות ימי הביניים, ובייחוד כתבי רב סעדיה גאון והרמב״ם, כתבי היד הללו זכו להכרה ולהוקרה מצד חוגי החוקרים שנמנו עם אנשי חוכמת ישראל, הן בארץ ישראל והן בארצות המערב, כמשקפים נאמנה את התרבות היהודית המקורית. אמנם, הכרה זו שהייתה מבוססת היטב בקרב חוגי החוקרים, לא חלחלה במהרה אל השכבות הרחבות של עולי תימן, אלא כפי שאמרתי, תחילה אל בני עלייה שבהם, ורק אחר כך אל חוגי המשכילים מיוצאי תימן וצאצאיהם בתקופת היישוב, ובמיוחד לאחר קום המדינה, כאשר צעירים מבני תימן החלו לפקוד את ספסלי מוסדות ההשכלה הגבוהה ולהיוודע מפי המורים במוסדות אלו על חין ערכם של מנהגי יהודי תימן וכתבי היד שנשתמרו, ששילבו בגלותם ושרבים מהם מצאו את מקומם בספריות חשובות רבות בעולם, אקדמיות, ציבוריות ופרטיות. והנה דווקא הערכה גבוהה זו של מסורת תימן מלאה גאווה את בני הדורות החדשים של יוצאי תימן במדינת ישראל, מה שלא היה כך בדיוק לפני קום המדינה, וחיזקה את דבקותם במסורת זו, במידה שראו עצמם מחויבים למסורת ישראל בכלל. וזאת בניגוד לתהליך המקובל והמוכר מחברות אחרות, שבהן דווקא שכבת המשכילים של קבוצת המיעוט נוטה לזנוח את מסורותיה ולהתבולל בקבוצת הרוב. אך אם הערכה שהוקנתה למסורת תימן הביאה רבים מבני הדורות הצעירים של יוצאי תימן להיצמד למסורותיהם מתוך הכרה רעיונית מודעת, והדבר ניכר בין היתר, כפי שהתייחסו אל כך הדוברים לפניי, בעובדה שיהודי תימן נענים בנפש חפצה לבוא ולהשתתף בכינוסים מדעיים על יהדות תימן. אם כן, העובדה הזאת נעשתה מתוך הכרה רעיונית מודעת ולא רק כמצוות אנשים מלומדה. הנה החוקרים מבני הקהילות האחרות שהכירו בכך ושהיו מחויבים למסורת ישראל לא שינו ממנהגיהם הדתיים. אין צריך לומר כי המנהיגים הדתיים של הקהילות האחרות לעדותיהן השונות, ספרדים כאשכנזים, לא היו שותפים כלל למסורת תימן. אדרבה, בדרך כלל הרבנים, אני מדבר על ההנהגה הדתית, הרבנית, לא מדבר על ההנהגה האקדמית, אם אפשר לדבר על ההנהגה האקדמית, אם כן הרבנים האשכנזים והספרדים ביטלו את מסורת תימן ודרשו מיוצאי תימן לזנוח אותה ולנהוג על פי מנהגי הרוב. מן האמור לאל יש איפה לקבוע שבתהליך ההשתלבות של עולי תימן מחיי היישוב בארץ ישראל היו גורמים ייחודיים שלא פעלו בהם ביחס לעולים מקהילות אחרות. מכל מקום יש לזכור היטב כי השתלבות קבוצת מיעוט מסוימת וקבוצת הרוב אינה תלויה בקבוצת המיעוט בלבד, אלא, ואף יותר מכך, בקבוצת הרוב. כלומר, בנכונותה של קבוצת הרוב, או בחוסר נכונותה, לאמץ לחיקה את קבוצת המיעוט, או לפחות להתייחס אליה בסובלנות. שלוש אפשרויות קיימות בעניין זה. האחת, קבלת קבוצת המיעוט הניכרת במנהגיה ובערכיה הרוחניים והחברתיים הנבדלים כפי שהיא, מתוך יחס של כבוד הדדי. האפשרות השנייה, קבלת קבוצת המיעוט רק ואם היא משנה את מנהגיה ואת ערכיה הרוחניים והחברתיים ומתאימה אותם למנהגי קבוצת הרוב. והאפשרות השלישית, יש לנו עדויות לא מעטות לצערנו מתולדות עם ישראל בארצו,
מאז ראשית המאה ה-19, אפשר לומר ה-19, אבל ודאי מאז ראשית המאה ה-20, אם כן יש עדויות בעד ימינו לא מעטות של דחיית קבוצת המיעוט גם לאחר התהליך של ההתאמה החברתית והרעיונית, דחייה הנובעת, ותסלחו לי אם אשתמש במילה קצת חריפה, דחייה הנובעת ממניעים גזעניים גרידה. יהדות תימן הרחוקה והעלומה נודעה תחילה לחוגי המשכילים באירופה בזכות ספרי השדר הירושלמי רבי יעקב ספיר, ששהה בתימן כ9 חודשים בשנת תרי"ט 1859. ספרו הגדול, לא רק מבחינת הכמות, אלא גם מבחינת הערך, אבן ספיר, נתפס על שני כרכיו על ידי חברת מקיצי נרדמים, שהייתה ההוצאה לאור המרכזית של חוכמת ישראל באירופה במחצית השנייה של המאה ה-י"ט. כרך א' בלק בשנת תרי"ט 1866, והשני במגנצה בשנת 1874. התעניינותו של ספיר ביהודי תימן והבאת דברם בפני העולם היהודי הנאור באירופה נמשכה שנים רבות, גם לאחר ששב מתימן. כבר בשנת 1869 הוציא לאור במיינץ את איגרת תימן על דבר המשיח החדש הקם בתימן באלה השנים, זאת כל הכותרת של הספר, של החוברת, הנותן אותותיו אותות על הגאולה, ובמהדורה שנייה יצא בשנת 1873. לא פחות חשובה מכך העובדה שהביא עמו כתבי יד משל יהודי תימן שנרכשו במהרה על ידי ספריות במערב אירופה, ובעקבות כך נסע המומר משה שפירא לתימן והביא עמו כתבי יד רבים למכירה לספריות אירופה. מכאן ואילך נעשתה תימן יעד חשוב לסוחרי ספרים שהכירו, הציעו מרכולתם היהודית לספריות אירופה. הבאתי את כל הקדמה הזאת כדי לומר שמבחינה רוחנית נעשתה עבודה חשובה על ידי החוקרים להכין או לפתוח את ליבם של בני הקהילות היהודיות, אם זה באירופה ואם זה בארץ ישראל, לקבל את יהדות תימן ולאמץ אותם באופן הראוי. ארשה לעצמי להזכיר את עבודת הדוקטור החשובה שכתב תלמיד שלי ותלמיד גם של פרופסור עמנואל אטקס מן האוניברסיטה העברית בירושלים, נוח גרבר, על כל הפרשה הזאת שאני דיברתי עליה עד עכשיו. ספרו עומד, למעשה יצא כבר על ידי המרכז לחקר בן שלום במכון בן צבי, ובקרוב אנחנו נחגוג את הופעת הספר במכון בן צבי. אני עובר עכשיו לנושא של עולי תימן ביישוב הישן בתקופת העלייה הראשונה והעלייה השנייה. העלייה הראשונה, כדי שהדברים יהיו ברורים, זה 1882-1 עד 1905, 1905 עד מלחמת העולם הראשונה, זו העלייה השנייה. כן, הערכה הגדולה בקרב חוגי המשכילים לאוצר הספרותי הרוחני של יהודי תימן לא שימשה אשראי חברתי דתי לעולי תימן מאז החלו להתיישב בירושלים וביפו מאז ראשית שנות ה-80 במאה ה-י"ט ואילך. היקלטותם ביישוב הישן הייתה תהליך מורכב שהיה מלווה ברצף בלתי פוסק של אירועים קשים וכואבים. אמת, התנאים הכלכליים והחברתיים ביישוב הישן היו קשים לאין נשוא. בשל התרבות החברתית השלילית שפסתה בו, כלומר ההסתמכות, מי שרוצה לעשות קש לימינו, אני רק אמץ את ידיו, כלומר ההסתמכות הכלכלית על תרומות מן הקהילות שמחוץ לארץ ישראל בהתאם לשיטת החלוקה, ולא על ייצור עצמי וסיפוק הצרכים מעבודה. עולי תימן מצידם היו נכונים להשתלב במערכת החברתית הכלכלית כפי שהיו רגילים בארץ מוצאם להציג את צורכיהם הכלכליים מן העיסוק במלאכות היד לסוגיהן בלא להסתמך על קופת הציבור שלמעשה לא הייתה קיימת בתימן. הם נחלצו לכל מלאכה שהייתה מוצעת ובכללן מלאכות החציבה, הסיתות והבנייה שלצד הפועלים הערבים.
ולצד הפועלים הערבים הם נעשו מומחים בה לבדם מכל בני העדות האחרות. כך נודע סטאט עוואב חזי שלימד את החלוץ הצעיר באותם ימים יצחק בן צבי, שברחוב שעל שמו נמצאת המכללה. אם כן, הוא לימד אותו את מלאכת הסיטוט, ושם פחות אולי ידוע, עובדה פחות ידועה, אברהם מדינה, יהודי ירושלמי מעולי תימן, שהופקד על מלאכת הבנייה של הטכניון בחיפה בעשור הראשון של המאה ה-20. צעירים תימנים במספר ניכר היו בקרב התלמידים בבית הספר למלאכה של כי"ח בירושלים בסוף המאה ה-י"ט, וצורפים תימנים היו למעשה הבסיס לבית הספר בצלאל בבן שמן ובירושלים. עולי תימן אף נחלצו למפעל ההתיישבות האינטנסיבי בסוף המאה ה-י"ט בשכונות החדשות שהוקמו ברחבי העיר ירושלים מחוץ לחומות העיר העתיקה, כשהם מתרחקים מן הצפיפות הנוראה שבין החומות. כך התיישבו בכפר השילוח שבלב הכפר הערבי סילואן, במשכנות ישראל, בנחלת ישראל, רמה בסמוך לקבר שמואל הנביא, בנחלת צבי, בנחלת שמעון הצדיק ובשבט צדק. בייחוד יש לציין את נחלת ישראל רמה, שהיה יישוב חקלאי, שאומנם לא האריך ימים. בכלל, לעולי תימן באותה תקופה, היה חזון של התיישבות חקלאית, בהתאם לחזון הנבואי של הגאולה. כפי שפעל לשם כך רבי אברהם נדף, שעמד בראש הקהילה התימנית בירושלים במשך שנים רבות. בפעילותם היצרנית של עולי תימן, או הפרודוקטיבית בלשון אותם ימים, בניגוד לשיטת החלוקה המשחיתה לחיי בטלה ועוני, עמדו לצידם של עולי תימן יחידי סגולה מחוגי המתקדמים בירושלים, שגייסו לטובת פעילות זו תורמים מחוץ לארץ. לעומת זאת, פעל נגדם בנחרצות הממסד של הכולל הספרדי, שחשש כי הקמת כולל תימני עצמאי תפגע בהכנסותיו מן השדרות. וכן הממסד הדתי, בייחוד של האשכנזים, שמחמת קנאותם הדתית לא היו מוכנים להכיר בשום פנים ואופן במסורות ההלכתיות של עולי תימן. גישה פסולה זו של הממסד הדתי האשכנזי השפיעה לרעה על בני קהילתו של אותו כולל, עד כדי סירוב לצרף עולי תימני למניין בתפילה. לא ניכה מכך גם הממסד הדתי ביישוב החדש, כלומר מיושבות הברון וביפו, כפי שעולה דרך משל מספר השאלות ותשובות שאל האיש של הראשון לציון, הרב חיים משה אלישר, בנו של יישא ברכה, של יעקב שאול אלישר. אף הרב קוק, ששיבח באחד מחיבוריו את מבטא העברית שבפי יהודי תימן, וקבע שהוא המבטא המדויק אף מבחינה הלכתית, נלחם בכל עוז בשחיטה התימנית. מיותר הוא לקבוע כי הממסד הדתי והרבנים לרמותיהם התעלמו מן ההלכה המפורשת לדורותיה, הפוסלת כהנים שמבטאה משובש מלעלות לדוכן, וכל מי שמבטאו משובש לפעורי הוא פסול ולשמש אף שליח ציבור וקורא בתורה. כללם של הדברים, עולי תימן בתקופת העליות הראשונות, הראשונה והשנייה, היו נכונים להשתלב בחברה היהודית המתהווה בארץ ישראל, תוך כדי שמירה על מנהגיהם ומסורותיהם בחיי הדת, כשהם נעזרים באנשי חזון בני עלייה מן היישוב הישן שפעלו לשיפור מצבו הכלכלי והחברתי של היישוב היהודי, בעיקר באמצעות הפרודוקטיביזציה. אך הממסדים הדתיים, הממסד הקהילתי הספרדי והממסד הדתי האשכנזי, לא היו נכונים להכיר בהם כבעלי זכויות שוות, ובכך הקשו על השתלבותם. מכל מקום, עצם היותם גורם יצרני הפועל לסיפוק צרכיו באופן עצמאי, היה גורם לכך שאנשי היישוב החדש, הסוציאליסטים של תנועת העבודה, ראו בהם בלבד
מכל החברה היהודית יסוד מתאים לשמש פועלים עבריים בהתיישבות החקלאית החדשה המסוגלים להתחרות בפועל הערבי. ועל כך כתב לפני שנים רבות ישראל קיסר את המאמר על האלמנט התימני שהסוציאליסטים בזמנו ראו. ראו בעולי תימן. אם כן, עכשיו נדבר על עולי תימן ביישוב החדש בתקופת העלייה השנייה. הנכונות הרעיונית של עולי תימן בירושלים להשתלב בחיי היישוב היהודי החדש בארץ ישראל באה לידי ביטוי בהיענותם לאהרון אייזנברג, ממקימי המושבה רחובות ומראשי אגודת מנוחה ונחלה ואגודת נטעים. נענו להזמנתו לבוא למושבה זו לרחובות ולעבוד בה כפועלים חקלאיים. גם העולים שבאו מצפון תימן משנת 1907 התיישבו במשבות היישוב החדש ושימשו בהן כפועלים חקלאיים ולא פנו אל היישובים העירוניים בירושלים וביפו. במכתבו למנחם אוסישקין, שהיה אז ראש הקרן הקיימת לישראל, מיום תאריך המכתב, זה אדר תפרי סמכתת, כן, מרץ 1910, הביע אהרון אייזנברג את דעתו כי עולי תימן הם היכולים להתחרות בפועל הערבי, דבר שהפועל האשכנזי אינו מסוגל לו. אף סיפר במכתב כי, וכאן אני מצטט, לערך 120 משפחות מהם באו לכאן בעת האחרונה, כלומר לארץ ישראל, ועומדים במושבות. החלק היותר גדול עובדים אצלנו. אחינו אלה חיים במידת ההסתפקות ממועד, והם בעלי מוסר באופן מאוד נעלה. אנשים דתיים, לימודי תורה, מדברים עברית וערבית, והאנשים האלה, אומר לו אייזנברג לאוסישקין, אם נדאג להם לבנות בעדם מעונות דלים, למה דלים? אינני יודע, אבל כך תפסו אותם, מסתפקים במועד. אם כן נדאג להם לבנות בעדם מעונות דלים מסביב למושבות, היינו לבנות להם פרברים על יד המושבות, באופן שיוכלו גם הם להתיישב בכפריהם מקרוב לנו, כמו הערבים, או אז בטוחים אנו בהם כאלמנט. זה אותו אלמנט שישראל קיסר דיבר עליו, כאלמנט היותר חזק בעדנו. כלומר, הם בסך הכל כלי שאנחנו יכולים להשתמש בו בשבילנו. מכאן התגלגלה סמוך לאחר מכן גם שליחות שמואל יבניאלי לתימן מטעם המשרד הארץ ישראלי להביא ממנה פועלים למושבות החקלאיות וליישבם במעונות דלים בכפרים נפרדים בסמוך למושבות הללו. ואומנם זו המדיניות שלפיה פעלו המוסדות והארגונים הרעיוניים שעסקו בהתיישבות החקלאית בארץ ישראל וכולי, אני אולי כאן מקצר, כדאי שהקצר אני מבין. אוקיי. אני רוצה לומר, לדבר כאן על עולי תימן בתקופת המנדט, כי זה דבר שהוא פחות מוכר. היחס הכללי לעולי תימן לא השתנה גם בשנים שלאחר מלחמת העולם הראשונה והקמת ההסתדרות הכללית של פועלי ארץ ישראל בשנת 1920, וזה סיפור ידוע שעולי תימן ראו צורך להקים לעצמם הסתדרות משלהם, זו למעשה התאחדות התימנים. אבל אני רוצה לדבר כאן על נקודה חשובה, והיא נוגעת לאחד הדמויות החשובות ביותר ביהדות תימן בארץ ישראל לאחר מלחמת העולם הראשונה, שהיא כמה מן האנשים שנמצאים כאן באולם היו קרובים אליו מאוד, וכוונתי לעניין של ישראל ישעיהו, שראוי וקצת פלא הדבר שעד היום אין למעשה, יש מאמר של משה אנדי ממכון בן צבי, אבל אין מחקר מקיף על פועלו של ישראל ישעיהו. אפשר לדון אותה לשלילה, אפשר לדון אותה לחיוב, אבל אין ספק שצריך לדון בה. אבל לפני שהגיע לישראל, ישעיהו קטע קטן לגבי ההשתלבות
נאמר, ההתקדמות וההשתלבות של יהודי תימן, עולי תימן, בתקופת המנדט. כבר הביע דעתו ז'אן ז'אק בריבי, זה סוציולוג צרפתי יהודי ממוצא טוניסאי, במאמר ארוך שכתב בכתב העת הצרפתי לאנה סוציולוג'יק בשנת 1952, כשלב ההשתלבות המשמעותי ביותר של יוצאי תימן במערכת החיים בתקופה שקדמה להקמת המדינה, היה השתתפותם במחתרות השונות ובמיוחד באצ"ל. בדומה לידוע היטב מן השילוב החברתי בצבא ההגנה לישראל שלאחר הקמת המדינה. נדון אם כן אותו עולה איש יוצא תימן שהשתתף במחתרות השונות, לא משנה אצ"ל להגנה, הוא נידון על פי כישוריו ולא על פי מוצאו. רק צריך להזכיר כמובן שגם בפלמ"ח היה חלקם של יוצאי תימן לא לגמרי לא מבוטל, במיוחד באותה יחידה שנקראה בשם המוסחה הערבי. אבל אם כן, אני עובר לעניין של ישראל שהיה. ואני מכנה את הקטע הזה כאן, נותן לו את הכותרת, תפקידו ההיסטורי של ישראל ישעיהו בתהליכי ההשתלבות של עולי תימן היום, קרוב ל-50 שנה, 40 שנה, כן, לאחר פטירתו, יש אם כן מקום לבדוק את הדברים, ודאי הרבה יותר מאשר במידה שאני עושה אותה כאן. המתח האימננטי בין מגמת הבדלנות התרבותית לבין המכונות הרעיונית להשתלב במערכות החיים ביישוב בקרב הקהילה התימנית לא פג ואף החריף ברבות הימים ולבש אופי פוליטי מובהק. היה זה בעקבות עלייתו ארצה של ישראל ישעיהו בשנת 1929, צעיר בן 18 שנים שהתחנך בפני הרב יחיא קפח, מחולל התנועה להתחדשות דתית וחברתית בקהילת צנעא. היא קהילת הראש של יהודי תימן. בפעילותו הציבורית בארץ, כבר זמן קצר לאחר עלייתו, הסתייג ישעיהו מדגם הפעילות השמרנית המתבדלת לכאורה של עולי תימן, שהתמצתה במסגרת של התאחדות התימנים, והעדיף את ההשתלבות במסגרות כלליות, מפלגת מפא"י והסתדרות העובדים הכללית, שני הארגונים החזקים ביותר באותם ימים בהנהגת היישוב. מכאן ואילך נלחם ישעיהו בעוז נגד התאחדות התימנים, בין היתר על ידי הקמת המחלקה ליוצאי תימן ובני עדות המזרח וההסתדרות הכללית, כדי לרוקן את ההתאחדות מתפקידיה וממעמדה הציבורי. אכן עלה בידי ישעיהו למשוך את בני הדור הצעיר של יוצאי תימן, וביניהם היו כבר משכילים ובעלי מעמד חברתי נכבד, אל המסגרות הפוליטיות שהיו נתונות להשפעתו הבלעדית. ואילו ההתאחדות התימנים, נותרה מוסד שראשיו היו שמרנים, בני הדור הקודם, לבד משמעון גריידי, זיכרונו לברכה, שכבר רכש את השכלתו האקדמית באוניברסיטה העברית בירושלים עוד בשנות ה-30. למעלה מכך, אף שהיה ישעיהו בקיא במסורת ישראל וחובב אמיתי שלה, ובמיוחד במסורת תימן, ביקש להכניס שינויים אף במערכות הדת. הוא עצמו לא הקפיד על מצוות הדת, מתוך מחשבה שיש להתאימן אל מציאות החיים המשתנה בזמן החדש, ובוודאי בארץ ישראל. מגמה זו טעמה אפוא את המסגרות החדשות שפעל בהן ההסתדרות הכללית ומפא"י, שמעצם הגדרתה לא היו מחויבות לקיום מצוות. מכל מקום, ישעיהו היה מופת מובהק למנהיג מקרב עולי תימן, שלא רק הזדהה לחלוטין עם ערכי החברה החדשה ביישוב בתקופת המנדט, אלא אף נקט את דרכי הפעולה של מנהיגי חברה זו, תוך כדי מלחמה עיקשת בחוגי העסקנים השמרניים. אכן, בהשראתו קם דור חדש של עסקנים, פעילים, משכילים וכל כיוצא להם, שהתפרקו ממצוות הדת ומן המסגרת העדתית הכוללת, שהם משתלבים במסגרות הרעיוניות, הפוליטיות, החברתיות והתעסוקתיות הכלליות. כמה מהם הגיעו לקיבוצים, נשאו נשים לא תימניות, כולל אשכנזיות,
ופעלו מתוך תחושה של התנשאות על פני דור האבות השמרן הקנו במסורתו הדתית התימנית. עם זאת, היו מלאים תחושת שליחות למען גאולת יהודי תימן במסגרת תנועת העבודה שהנהיגה למעשה את היישוב באותם הימים. אני מונה כאן כמה מן השמות, אבל אולי אני אדבר לגלם. אף שלא היה ישעיהו הנציג היחיד של עדות המזרח מצפון אפריקה בתנועת העבודה ואף לא הבכיר שבהם, שכן נעלים ממנו במערכות המדיניות והמנהליות היו אליהו ססון וחור שטרית, הרי לא הייתה אישיות רמת מעלה כמוהו שפעלה ללא לאות וללא היסוס למען בני קהילתה, למען יוצאי תימן ולמען יהודי תימן. אף הוא שהייתה את לב ראש הממשלה דוד בן גוריון, המנהיג הבלתי מעורער של המדינה בראשית ימיה, להעלות ארצה את יהודי תימן ולשלוח שלחים לעודדם לצאת מגלותם ולסייע להם במחנות המעבר בעלם. אמנם היו כשלים לא מועטים בפעילות נמרצת זו, כפי שהראתה אסתר מאיר בספרה על יציאת מצרים, אבל כל אלו נמוגים בחברונם לעומת עצם ההחלטה והפעולה של העלאת יהודי תימן. יש שוב קטע שאני מדלג עליו מפני שאין לנו זמן, וזו השוואה בין מה שקרה מבחינת ההשתלבות לפני קום המדינה ואחרי קום המדינה. אולי אסיים רק במשפט אחד, שאין כל ספק שיוצאי תימן משולבים היטב בכל מערכות החיים, אבל אני שוב מרשה לעצמי לומר שבתחומים מסוימים של החיים במדינת ישראל, אולי גם בתחום הפוליטי, וזה ודאי ידידנו שאנחנו צריכים שוב לברך אותו שמעון חיון יכול להעיד על כך בכיוון זה או אחר, יש כמה תחומים, ואחד התחומים זה התחום האקדמי. אני אומר את זה כאן גם לפרופסור שלמה גרוסמן שהיה סגן ראש הות"ת, ומכירים את זה גם חברים אחרים. עדיין בתחום האקדמי לא הייתי אומר שיש אפליה מכוונת נגד יוצאי תימן או נגד יוצאי קהילות אחרות, אלא הקליקה הזאת של האקדמיה הישראלית שומרת את העמדות שקיימות בתוכה למי שהם קורבים אליה, ובתחום הזה ההשתלבות לא רק של עולי תימן אלא גם בכלל של יוצאי ארצות האסלאם רחוקה רחוקה מאוד מלהשביע. בסך הכל אנחנו יכולים לברך ולהיות מרוצים מן המידה של ההשתלבות של עולי תימן מאז הימים, אולי זה מוגזם לומר האפלים אבל הקשים של סוף המאה ה-19, אבל עדיין רחוקה הדרך מלומר שהכל הגיע למקומו בשלום. תודה רבה.